אז במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים לא עומדים שם, זה לא אומר שלך תחטא ותחזור בתשובה. זה אומר שאם חטאת, תפסיק. זה יותר גדול, כן, איך אתה יודע? היה מלך אחד, שהיה צעיר וחזק, והיה לו איש ינות, שהיה אוהב ינות, ויום אחד בא למלך עם קנקנים של יין ואמר לו, מלך, אהוב אתה בעיניי ויקר לי. הנה לך בקבוקי יין משובחים, שטעמם טעם אדם הראשון בגן עדן. זה הטעם של גן עדן, אתה תטעם את זה, אתה לא פה. אמר לו, תודה לך, הביא לו בקבוקים. באמת שאתה המלך טעם, באמת גן עדן, בן פורת יוסף. יום אחד, עברו השנים, הילדים גדלו, שאלו אבא מה זה? אמר להם, תראו, בקבוקי אלה, בקבוקי יין מיוחדים, טעמם גן עדן. אמרו, אבא, ולמה הם כאן? אמר להם, השארתי לכם אותם כירושה. אבא, באמת? כן, אני רוצה שתהיו בגן עדן. ומה? אמר, אני אתן לכם את זה במתנה, בתנאי, שלעולם לא תפתחו אותם. אל תתאמו מהם, אל תשתו מהם, שהגדולה שלכם יהיה לשמור עליהם. סגור, אבא? כן, זה סגור, לא לפתוח. זה הבקשה שלי. שמרו על הבקבוק. למה? למה אני אתאב לך, אמר? יהיה לך טוב, תשמור. הביא לבן הראשון, לבן השני, לבן השלישי. אומרים, רבותינו עברו השנים. כמה שנים, רבי יצחק? ויום אחד האבא הזה נופל על ערש דווי. נפל למיטה, למשכב. אמרו לו, מלך, מלך צריך לרשת יורש. ומי היורש? אמר לו, מי אם לא בניי? אמר לו, ומי מבניך? אמר להם, אמר לו, קרא להם, אבחר אחד מהם. קרא לשלושת הילדים, אני אבחר אחד מהם. נכנס, איכשהו נכנס, הבן הראשון הגיע, השני הגיע, השלישי הגיע. אמר לראשון, כנס אליי בני. אמר לו, בני היקר, אמור לי, יין אשר ברשותך שנתתי לך, מה עשית עמו? אמר לו, אבא, האמת, הבאת לי יין, אמרת לי גן עדן. אמרת לי, אין כמו היין הזה, אבא, שיבחת את היין, אמרת לי, אבא, האדם הראשון שתה כזה יין, אבא. אבל אמרתי לך, אל תשתה. לא אמרתי בזה, אבא. מה עשית איתו? פירקתי אותו. לא נשאר, איך ישאר, אבא? טוב, צא. אבא, אל תיכעס, מי כועס? צא. כנראה, השני נכנס, אומר לו, בני, יין אשר נתתי לך, טעמו גן עדן, טעמת? ככה אתה מכיר אותי, אבא. אמרת לו, לנגוע, לא נגעתי. לא נגעת? מה פתאום, אבא, מה? אבא אמר לו, זה לא. לא שתית? אמר לו, אבא, לא פתחתי. תראה לי את הבקבוק, אבא, אני... הלך, הביא את הבקבוק סגור, נעול, חתום. גן נעול, אחותי, קלה. שתבח שם עולד. אמר לו, צא, אמר לו, אבא, מה, לא בסדר? אמר לו, מצוין. קרא לשלישי, נכנס לשלישי, אומר לו, בני, תגיד לי, יין אשר הבאתי לך מטעמו גן עדן, טעמת? אומר לו, אבא, אמרת לשמור, לא לפתוח, אבא זה, אבא, אבא, אבא. אמר לו, מה, טעמת או לא? אמר לו, אבא, אני חייב לספר לך. כשבאתי אליך, הבאת לי את היין, אמרת לי, גן עדן, גן עדן, טעם של אדם הראשון. אבא, אתה יודע, זה יצר קשה, אבא. לא יכולתי לא לטעום. אומר לו, והוא אומר, אבא, טעמתי כוס. אמא לב, ואבא, לאיזה אבא, גן עדן. אומר לו, מה עשית? שמתי עוד כוס, אבא. אומר לו, ואיך היה? אומר לו, אמא, אבא, גן עדן. ומה? אומר לו, ונזכרתי שאמרת לא לגעת, סגרתי. אומר לו, ומה שסגרת, מה עשית? אבא, לא נגעתי. אמר לו, צא. אמר לו, מה, אבא, אתה כועס? אמר לו, צא בני. קרא לשמה שלו, אמר לו, האחרון שהיה פה, זה יירש אותי. אמר לו, למה? אמר לו, הראשון לא הקשיב. גמר את הבקבוק. יעני, אין לו חלק, הוא לא יכול לחזור בתשובה, אין לו מה לחזור. הלך הבקבוק. השני צדיק גמור. זה לא נגע בכלל, הוא גם לא יודע מה הטעם. השלישי טעם את הטעם, יודע את הטעם, ועצר. זה אני רוצה אותו. אדם, רבי יצחק, שטעם את הטעם, שיודע מה הטעם, יודע מה הטעם המתוק של התאווה,
והוא עוצר אותה, והוא גומר איתה, והוא סוגר אותה, אומר השם אותך אני רוצה. לכן במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. הם לא מכירים את הטעם. אם היו מכירים, הם היו משתגעים. אנחנו מכירים ועזבנו.